יש לך אימא יפה? כן. את מדהימה, אימא. מה עובר אלייך? הכל טוב. איך אתה מרגיש נסיך? איך בבית? שלום. תגיד לי, מה יש לך לעזאזל? מה את כועסת כל כך? יש לך שפתיים של תינוק. נסיך. שאני אגיע לך סוד? יש כל מיני דברים שאתה לא יודע על מיכל. חופן לגמרי. צריך לראות את הדבר הכי נורא בעולם.